קהל קדוש ונכבד, מחילה על האיחור. רציתי לדבר היום ברשותכם על צליעת כבד בפלטה, אם זה פלטה חשמלית, אם זה פלנצ'ה, אם זה מה שיש היום בהרבה בתים, זה נכנס חזק, הנושא של מעשנת. אנחנו יודעים שכבד זה האיבר היחיד שהגמרא אומרת לא מועילה לו מליחה, כדי לשאוב את הדם שבו אנחנו צריכים לעשות לו צליעה. אומרת הגמרא, נורא מי שב שאיב, האש שואבת את הדם, אני חייב פה אש ממש. חוץ מהנושא של לקרוע את הכבד שתי וערב, היות ויש בתוכו חוטי דם, מה שנקרא סימפונות, זה עניין אחר. היות ובימינו, בעשרות שנים האחרונות, את כל נושא החשמל, האם אפשר לצלות כבד, השאלה הזו התעוררה כבר לפני שנים מרובות, האם אפשר לצלות כבד על דבר שהוא עשוי על חשמל, מגיע לחום גדול, ומה מידת החום? כתבו הפוסקים, פשוט יסכיל עבדי, הרב עובדיה עדיין עליו השלום, שאם מחמת החום אני אניח שם בגד, יישרף הבגד. כך כתב פשוט יסכיל עבדי. אני חושב שכולם יסכימו איתי שפלטה, מה שיש לנו בבית, פלטה חשמלית, כמובן שאם יניחו בגד עליו, סמיכה חלילה, ושמענו מקרים, יכול להתפשפה. פלטה חשמלית, כתבו הפוסקים, שמועיל לעשות עליו צליעת כבד. אבל כל זה בתנאי שהפלטה אין עליו איזשהו שפה. מה זה שפה? דבר שאדם, אם הוא משרק שריק, אדם הוא זב, שהוא לא יחזור להיבלע איפה בכבד. אם זה חום נמוך, לא מועיל לצלות עליו. אבל אם זה חום כמו פלטה חשמלית, ואם זה חום של, יש היום במסעדות מה שנקרא פלנצ'ה, זה חום גדול מאוד, הוא עוקב את המאה מעלות בשקט. ודאי, הרבה יותר. אני אומר, לפחות זה המינימום, כי הפוסקים כתבו בערך שלא יהיה פחות ממאה מעלות. אם שמים עליו את הכבד בצורה טובה, והוא זב, יש לו, אין לו שפה, יש לו מקום לזוב, או שהוא נשרף במקום, זה מועיל לעשות עליו צליעה. אין לנו בעיה עם הדבר הזה. רק שנייה ברשותכם, מה זה? מה אתה שואל? בנו, אני אשתה כוס תה אחד, מחילה. כן. דיברנו על זה פעם, היה ובטעות בישלו כבד ללא צליעה. עשו בניגוד להלכה. אז מה אם היא מלכה? מליחה לא תעזור. דעת מרן השולחן ערוך שבדיעבד, ואיך שמסביר הרב כף החיים בהפסד מרובה, הכבד יהיה מותר והמחוות נאסר וצריך עגלה. לכן צריך להיזהר בדבר הזה. יש תנורי חשמל שנקרא גרילר. מה זה הגרילר הזה? גופי החשמל גלויים. אין לי בעיה, אם יש לי גופי חשמל מלמטה, בצורה שזה שואב את הדם שכנוס בכבד, אותו גרילר, אני יכול לצלות את הכבד שם. בתנורים ביתיים יש לי יותר בעיה. למה? תנור ביתי, נניח ואני שם אותו על רשת וכל אדם נוטף לגבי משהו חד פעמי שהוא הולך לאבדון, יעבדו חמים. תודה רבה. אתם יודעים מה אני נזכר תוך כדי שאני מדבר? אתם לא מאמינים. כמה אתם צריכים לשמח שאתם עוסקים בתורה? כמה אדם צריך לשמח שהילדים שלו מחונכים בדרך תורה? הייתי לפני שבאתי לפה, קפצתי לכפר שמריהו, משם נסעתי לנתניה לקבוע מזוזה וחזרתי. חשבתי שאני יותר חכם, אבל כנראה שלא ואיחרתי, אבל לא משנה, תמחה לי.
ביהודי קרוב לגיל 80. פשוט הדמות שלו עכשיו עברה לי מול העיניים. בכה ולא עזב לי את היד. ואני לפני כן אמרתי לילדים שלו, אני מאוד ממהר, אני מגיע לנושא מסוים ואני חייב ללכת. הוא ספר לי שיש לו בן חילוני, שהבן הזה לא רק שהוא לקח ממנו כספים והכל, הוא שם איזה בית על שמו והוא לא רוצה. הוא אומר, אין לו עכשיו, אותו אבא, אותו יהודי מבוגר, אומר, הוא זקוק לכספים, והוא אומר לו, לא, אתה לא צריך שום כסף, אני לא נותן לך כלום. אבל, אומר, הילדים שלומדים בישיבות, יש לו כמה, איזה נחת יש לי, ואיך אומרים לי, אבא, אנחנו נעזור לך, והם עוזרים לו, כמה צריך לשמוח, כמה צריך לשמוח, אדם שבאמת עושה חינוך טוב לילדים שלו. יעקב אבינו זכה כל 12 ילדיו, כולם זרע בנים וברך השם. כולם, מה שאברהם לא זכה ויצא ממנו ישמעאל, מה שיצחק לא זכה ויצא ממנו עשיו. אם יהיה זמן אחרי השיעור נדבר על זה, אבל זה לא הנושא שלנו, רק אני רוצה שתשמחו ותחייכו. זהו. לגבי צליעת תנור, בתנור ביתי יש לנו בעיה. מה הבעיה? הבעיה בתנור הביתי, שאם אתה סוגר אותו ומעלה דים, הכל זה מתבשל, זה לא נצלה. מה לעשות? בדיעבד תפתח את הדלת. לא את הכל, זה לא יצלה. חצי משהו כדי שהעדים יצאו. אבל יש היום מכילה, יש היום גרילרים, סוגים כאלה, שאיפה נמצאים הגופי החימום? למעלה. לא מתחת לכבד, מעל הכבד. האם זה כן מועיל או לא מועיל? זה נקרא ברוילר. ברוילר הזה, לא בוילר, ברוילר, התנור, גופי החימום נמצאים מלמעלה. כתבתי על זה בספר, יש פה גם איזה תמיד חכם שכתב על זה, הוא הזכיר את מה שכתבנו. בדיעבד זה יהיה מועיל, אבל שוב, צריך לשים אותו על חום גבוה, לפני ששמים את הכבד, להדליק את התנור 20 דקות, לפתוח אותו מעט, לא לסגור אותו עד הסוף. באולמות יש לנו מקום ששם העדים יוצאים, אבל זה נקרא ארובה, אבל בבית אין לנו את זה. לכן, עצה טובה, מי ששומע או שומעת אותנו, הצליעת כבד על גבי הקיריים בבית. יש לנו את המבערים, שם לוקחים רשת, שמים את הכבד בצורה טובה, עושים קריאה שתי וערב, מניחים את הכבד על גבי הקיריים, אש ממש, זה צולט הכבד. שימו לב, הרבה פעמים הקיריים, מה שקורה זה כזה דבר, יש לי את המבער, המבער הוא עגול, ואתה שם את הכבד, את המרכז הכבד, מרכז הרשת עם הכבדים שם, אבל מה קורה עם הצדדים? לכן צריך מדי פעם להזיז אותם ימינה, שמאלה, שהאש יגיע לכל המקומות, ולהפוך את הרשת. ברגע שעשיתי את הפעולות הללו זה בסדר, אבל עדיף מאשר תנור. אבל גם בדיעבד תנור מועיל, כמו שאמרנו, על רשת, ויש מקום לדם לזוב, ושם שמים איזה משהו חד פעמי. אם אפשר, את הגרילר הכי טוב, שהגופי חשמל חשופים ומצוין, מלמעלה, מלמטה, מהצדדים. עכשיו, פלטה חשמלית אמרנו שאפשר. מה קורה במעשנת? אתם יודעים מה זה מעשנת? עוד לא הגיע ליסדי מעשנת. היום זה הולך מצוין, המעשנת הזאת. יש על גחלים? לא כל בית, אני עדיין אין לי. לא, כל בית, זה חודר לכל בית היום, אנשים שיודעים את זה, וקונים את זה. זה עושה, יש מעשנת הישנה, יש שם פחמים. ואתה שם את הבשר, ונותן לו ככה איזה כמה זמן, שעה, שעתיים, שלוש, והבשר מקבל טעם של פחם. יש מה... מערבי או לא מערבי? לא, שואל מערבי אתה קנית. מי יתיר לך לפרנס ערבי? אז הנה, יש לנו פה יהודי מקריאת ארבע, תדבר, יהודי הוא התגייר. לא גיור של הממשלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מצוין, זה רשת, מה שאתה מדבר, והרשת זה דבר הכי טוב שיכול להיות. כן, הרב דגני. אני יודע שאתה מעל
נכון, נעזוב רגע את התבילה, כן הרב. הפלנצ'ה, במה שיש היום במסעדות, יציקת ברזל שטוחה, אין שם חורים, אבל זה חום שמגיע אולי ל-250 ויותר מעלות. שים לב רבנו, עדיף, עדיף שיפוע, לא חייב שיפוע. אני אגיד לך למה, חברים, תהיו איתי רגע. למה גם אם הנחתי את הפלנצ'ה ללא שיפוע או את הפלטה חשמלית, זה גם מועיל. היות וזה חום של אש, זה חום של 200-300 מעלות, תכף ומיד שאני מניח את הכבד עליו, הכבד נשרף, כל אדם נשאב, אין לי בעיה. נשרף זה מצוין, מה יותר טוב מזה? אם לא, מתי שהחום לא כל כך גדול, לדעתי בפלטה חשמלית, שמה כדאי, לא כל כך גדול, יש פלטות חשמליות, אני יודע את זה מהניסיון, שהחום לא מציע. אז לכן, בפלטה חשמלית שהחום הוא לא גדול מאוד, אז שים אותו בשיפוע. אבל פלטה חזקה טובה, אתה יכול, גם אם זה ללא שיפוע, אין לי בעיה. מה קורה עם המעשנת? פעם, חילוני אחד התווכח עם הרב אמנון יצחק. אמר לו, התורה אומרת לא להדליק אש. לא תבערו אש ביום השבת. אבל איפה כתוב שאסור פלטה חשמלית, שאסור להדליק פלטה? אמר לו צדיק, תשב על הפלטה ונדבר. טוב, צליעה במעשנת, המעשנת יש מפחמים, אבל יש היום דבר אחר שהוא לא פחמים, שהוא חשמל. ממש, נושא של חשמל. הם בדרך כלל לגובה. לא שמים את הבשר או את הכבד על הפס מתכת שלו. שמים אותו סוג של כמו באוויר, ומלמטה הוא מוציא את החום שלו. לצלות בכזה דבר מכילה לא. למה לא? כי הוא כמעט סגור, הוא סגור ממש. אם הוא יהיה פתוח, לא שווה כלום, כל החום שלו יצא. לכן לוקחים אותו כמו סגור, הוא הולך בצורה מעורכת כזאת. ויש לי בעיה עם זה. גם הטמפרטורה שם, אני לא יודע לכמה היא מגיעה, לכן, אלא מה, תגיד, הוא יפתח את התא של האישון, אז זה כבר לא שווה כלום, הוא לא רוצה בזה. כבד לא לצלות במעשנת, זה לא, לא, לפי איך שביררנו את זה, ממש לא לעשות את זה. היות ואני צריך שהוא יהיה פתוח, פתוח זה כבר הלך עליו, הוא לא יעשה את זה, זה לא שווה כלום, ולכן הוא לא יקבל את הטעם, זה כל הרעיון. ולכן לא צולעים כבד במעשנת. עוד דבר שרציתי לדבר על, אולי לפני כן, מה שקשור לכבד, אמרנו קריאה שתי וערב, התקשר אל היום אחד משגיח, אומר לי שנמצאים באיזה מלון, והוא שאל את המשגיח של המלון, האם אתם צולעים כבד בקריאה שתי וערב? הוא אמר לו, לא. ולמה? אמר לו, למה לא? למה אתה לא עושה שתי וערב? הוא אמר לו, כי ככה רב פנחסי כותב בספר. אין בעיה, התקשר אליי, אמרתי לו, תקשיב, ברגע שחותכים, יש לכבד, תראו כמה אחריות זה, יש כבד, יש לו מרה. מורידים את המרה עם מעט מהכבד, הניסיון מוכיח שהסימפונות נפתחים. זה כל הסיבה שעושים לו את הקריאה שתי וערב. כתבנו, כי שמחנו על דברי הרב כף החיים ועוד, שמרן כותב קורו שתי וערב, צולעו ואחר כך מבשלו. אומר הרב כף החיים, אבל אם הוא לא רוצה לבשל, הוא רוצה רק לצלות, לא צריך קריאה שתי וערב. אז אמרתי לו אותו משגיח, לכתחילה כן שיעשה שתי וערב, וחידדנו את זה יותר בספר במהדורה החדשה, אדם שלא עושה שתי וערב. הרב מחפוד אמר לי שהוא מורה למשגיחים שלו ללא שתי וערב, לא צריך. למה? כי הוא מוריד את המרה, כולל קצת מהכבד וזה מספיק, ובפרט שלא מבשלים את זה. אבל אנחנו לכתחילה, שוב אני אומר, צריך לעשות קריאה שתי וערב בכבדים. נכון, זה האשכנזים. אם אתה שואל למה אשכנזים אין להם טעם באוכל, כי הם שוטפים את זה, אין גם תבלינים הרבה, אבל אני צוחק. הכבד, אחינו האשכנזים מחמירים, שאולי נשאר עליו טיפי דם, ולכן הם שוטפים את הכבד לפני שאחרי הצליעה.
זכותם תגן עליהם. אנחנו לא צריכים לשטוף כבד, לא. אנחנו יכולים לצלות כבד עם התבלינים שלו ועם השמן שבו, ואין שום בעיה. שאלו אותי לצלות כבד עם נייר כסף ולעשות חורים לנייר כסף, לא, לא. שיעור שעבר דיברנו גם פה וגם במוסאיוף אודות התרנגולי פטם, תרנגולים שעוברים אכלה זרעה מלאכותית, האם מותר לאכול אותם או לא. ברוך השם היו לנו, אמרו לי, איך שאמרו לי, למעלה מ-1,000 צפיות בנושא הזה בשיעור שעבר. אבל התקשרו אלה שעושים את הבלגן, ואני לא רוצה להגיד מאיימים, ממש מדברים איך אתה מכשיל את הרבים. רבותיי, תביאו לי, וזה מה שאמרתי להם, רב גדול ספרדי, התחיל להגיד לי שמות של רבנים ספרדים, ליגה ג', אני גם בליגה ג', תביאו לי רב ספרדי משכמו ומעלה, שיסור את זה, גם אני הראשון שיגיד אסור. לכו לרב יצחק יוסף, שיגיד לכם שאסור. אבל הביאו לו את החומר, דחה אותם. הוא אמר להם, בסדר, אני אשב על זה. מכילה, בסדר. אם הוא היה רואה בעיה, היה עכשיו עוזב הכל, והיה יושב על זה. הלכו לרב שלמה משה אמר, רבה של ירושלים, לא רוצה לומר, זרק אותם מכל המדרגות. תבואו לי רב ספרדי משכמו ומעלה שיבוא ויאמר לי לא לאכול את העופות הללו. בסדר, מי אני, מה אני, כפות רגליו, אני מיד מוריד את זה ואני אגיד לכם לאכול. מכילה, כרגע אין לנו שום רב כזה, אלא מה הם טוענים וטוענים וטוענים. בסדר, יכול להיות לבוא ולומר לציבור אל תאכלו עופות, ככה וככה שיגענו את הציבור לאכול רק בדת וזה מצוין, אבל לבוא ולהגיד להם לא לאכול בכלל כלום זה לא נכון. רבותיי, שתי בערב, הכוונה פס לאורך, פס לרוחב, עד כמה פס לאורך, פס לרוחב, עד שיעור שהוא מגיע לאמצע, עד האמצע, לא צריך שני צדדים, עד האמצע שלו, עד האמצע, לא ככה קצת מלמעלה, עד האמצע, שתי בערב. כל העופות שאנחנו אוכלים היום זה עופות פטם, ובודקים צומת הגידין אם אתה קונה בדץ. הם רוצים להגיד לך שאסור לאכול את העופות הללו, הם עופות טמאים. אז מה נאכל? לא נאכל. תצום, עוד מעט שובבים, תצום. השובבים, רבותיי... מה? למה, מה? כי אז זהו, כבודו ישמע את השיעור של מוסאיוף, שבוע שעבר הרחבנו בזה, פה דיברנו, זה עובר הזרעה מלאכותית עם עופות שאין עליהם מסורת. אז יוצא זכר בנקבה, והיום גם את הנקבה המהנדסים, אז ממילא יש לך בעיה פה שהיוצא מן התמה, לא תמה, מאחד שאין עליו מסורת, אז אסור. לכן, אני אוכל ג'ירפה? עוד לא. אתה לא אוכל ג'ירפה, כן מותר לאכול ג'ירפה. נכון. אבל היא טמאה? היא לא טמאה, היא חיה כבר כשרה, היא טמאה. כך סיפרה לך הגננת רינה, לא יודע איך קראו לגננת שלך, ג'ירפה מותרת באכילה, יש לה את כל הסימני טהרה, את הנושא של מפריסה פרסה, שוסעת שסע ומעלת גרה. למה לא אוכלים את זה? כי נראה אותך תופס ג'ירפה, תקבל ביתה עד מעבר לגדר. היא חיה תוקפנית. ולא רק זה, היא מאוד יקרה, וגם היא חיה מוגנת. אם כבודו לא רוצה לשבת מאחורי סורק ובריח, אז לכן בשום אופן לא. היא לא, היא טהורה. למה לא אוכלים? זה לא קשור למסורת. מסורת מרן, השולחן ארוך, מצריך מסורת רק בעופות. רק בעופות, לא בבהמות. ולא בחיות. בסדר? אז הם באים והראו לי סרטון שעוף אחד נבר בעוף אחר, העופות הלבנים של הכפרות. אז הנה אתה רואה הוא דורס, מכילה דברים בטלים. אני אמרתי במוסאיוף ואני חוזר ואומר, אני לא יודע מה האינטרס שלהם, אני מקווה וכולי תקווה רק לשם שמיים. אני כולי תקווה, כל מיני אברכים השם ישמור אותם, כן. כן. זה הגננת רינה. איפה לשחוט זה הגננת רינה. כן, צדיק. טוב. יש הרבה נושאים של
כסף בכל התעשיית המזון. כמעט בכל דבר, אפילו בצוללות יש טענו שיש כספים, אבל הכסף מסובב הכל. אתמול היה לי שיחת זום עם יהודי סוחר גדול בארגנטינה, והיה לנו כמה, והיה עוד איזה אחד מארצות הברית, לא משנה. והוא אומר, אמרתי לו, תפנה לרבנות הראשית. הוא רוצה לייבא, ובלי פערי תיווך בקיצור, כי גוזרים לו קופונים מכל מיני כיוונים. הוא אומר, כל פעם שאני בא לרבנות הראשית, אחרי רבע שעה אני אקבל טלפון מהסוחרים, איך הם יודעים שהייתי ברבנות הראשית? גילו להם, הרבנות הראשית גילתה. אז הוא אומר, תשמע, זה לא רציני וכו' וכו'. אמרתי לך, חס ושלום, הרבנות הראשית זה רציני, אבל אם אתה סוחר גדול של בשר, אפשר לעזור לו בלי פערי כל היום. היום הוא אומר לי, אני אכנס לסופרים, אני אמכור בסופרים במרכולים. אמרתי לו, אתה לא יכול. אתם יודעים מה זה קרטל? קרטל זה אומר שאם למשל עכשיו, סתם דוגמה, רמי לוי. רמי לוי יבוא, יגיד לדבח, לכל אלה, ליבואנים הגדולים, אני מכניס פה עוד מישהו. יגידו לו, אם אתה מכניס את המישהו הזה, אנחנו לא תראה גרם בשר אצלנו במדפים שלך. גרם אחד לא נעביר לך. הוא יפחד. זה מאפיה רצינית מאוד. בכל השווקים האלה, והם באים ואומרים לסוחרים הגדולים, אם אתה תיקח לצרכניות הגדולות, כמו אושר, רמי לוי וכאלה, אם אתם תכניסו את פלוני, אנחנו לא תקבלו מאיתנו כלום. דבח ערבי. אני יודע, מקווים, כן. טוב. אני רוצה לדבר על מה שדיברתי אתמול ברדיו, היות והרבה שואלים את הנושא הזה, האם צריך כשרות לויטמינים ולתוספי תזונה. רבותיי, תרופות לא עלינו, לא צריך. תרופות שנמצאים בסל הבריאות חייב מרשם רופא, אז מי לוקח את זה? חולה. אדם שהוא חולה, אז אין לו בעיה, גם זה נפסל מאכילת כלב, גם חוץ מכבודכם, וגם לצורך חולה. אין תרופות, רגע, אנחנו עכשיו בט"ו בשבט. תרופות לא צריכים הכשר. שוב, תרופות שהן בסל הבריאות, זה עובר אישור משרד הבריאות, גם של הרבנות הראשית, זה בסדר. אבל תרופות שהן לא בסל הבריאות, פה, אז זה לא בטוח שהוא חולה. לא משנה, להלכה, קפסולה, זה נפסל, זה נפגע מאכילת כלב, גם אם יש בו רכיב בעייתי, זה מותר. כל הבעיה בויטמינים. אנשים מתבגרים, הגוף כבר לא מפרק, הרופא ממליץ לקחת ויטמינים. לקחת ויטמינים, אם הרופא, לא משנה, D ו-B וכל ה-ABC, אם הרופא ממליץ ואומר לו, אדוני, לצורך בריאותך אתה חייב לקחת ויטמינים, אז שוב יש לו דין של חולה, הוא יכול לקחת ויטמינים בקפסולה שבולעים את זה, ויטמין, ללא הנעתך, בסדר גמור. אבל יש ויטמינים מציצה. דבר שהוא מוצץ, יש לו טעם טוב, אתה חייב כשרות. תרופות של סירופים, כל מיני טבליות מציצה, תרופות שיש טעם טוב, חייב כשרות. חייב כשרות. למה? היות ויש בהם רכיבים בעייתיים. ויטמינים שהרופא לא המליץ. אמא שלי, הסבתא שלי אומרת לי, תיקח ויטמינים. האם אני צריך לקחת? האם צריך כשרות? קודם כל, הרבה ויטמינים שמשווקים פה לישראל, בכשרות חפקי, סטארקי, כל אלה כשרות מצוינות מארצות הברית, שמשם רוב המקור של הויטמינים, יש עליהם כשרות, תוודא, OOU, תוודא. משולש K, אני לא הכי סומך עליו, אבל מכיר את זה הרי רלבג. אבל תסמוך עליו, בויטמינים, בקפסולה שכך לא נהנה, כן. לא. אבל הסטאר-K והחף-K, זה עוד חף ובפנים K, ה-OU בויטמינים אפשר לסמוך וזה בסדר גמור. אבל ויטמינים ללא כשרות, אדוני, אין שום היתר. אבל אין פה הנאה ונפסל מאכילת כלב. יכול להיות. אבל הרמה מביא את זה. אם יש לך דרך בדרך היתר, אל תלך בדרך האיסור, תסמוך לקחת בכשרות, ולכן לקחת ויטמינים בכשרות. אני לא מדבר על פטילות, על משחות, כל אלה לא צריך כשרות. אפילו דיברנו פעם שספטונים,
שפתון ליובש, איך? ספתונים, שפתיים ישק. הספתונים הללו הם יש בטעם, בטעם מעיקר הדין לא צריך קשרות, כי זה פסול מאכילת כלב, אבל נכון, אבל הוא נהנה, יש לו פה הנאה מהטעם, אני לא יודע אם הטעם הוא בעייתי להלכה. נכון, B12 יש עם קשרות וקשרות מעולה. שימו לב, יש אומגה 3, שמן דגים. הרבה פעמים השמן דגים הללו מדגים טמאים. מי יתיר לך? יש אומגה 3 בקשרות, ולכן תקנו עם הקשרות. פרנטל לנשים מעוברות, ברזל, יש עם קשרות. היום יש הכל בקשרות מאושר מטעם הבדץ. עד כדי כך, ולכן אפשר לקחת את זה, כן. אתה שואל שאלה ואני אחזור על השאלה שלך, ירקות שאנחנו קונים שמיטה לחומרה זה קומבינה. למה? כי זה גידול ישראל וכאילו מביאים את זה לגוי וקוראים לזה גידול נוכרי, נכון? זה אותה קומבינה? אותה קומבינה. חברים, אנחנו לא יכולים לשלוט על הכל. יכול להיות קומבינות, יכול להיות. ואתה חושב שבבשר אין קומבינות? ובחלב אין קומבינות? ולכן... אנחנו קונים עם כשרות, והיה והייתה קומבינה, זה על צווארו של נותן הכשרות. זה הכל. הבדץ אוכף את זה. עליו אני סומך ובגלל זה אני משלם יותר. הבדץ אוכף את זה, ולכן אתה לא צריך לחשוש. אם אני עכשיו מגיע לאכול שווארמה, כן? ואומרים לי, תשמע, יכול להיות שהבשר עגל הזה הוא לא בדיוק כי בלילה החליף, הוא לא יודע. בשביל זה אני קונה עם כשרות. וכזה אני קונה עם תעודה, ויש השגחה, וזה אני לא צריך, ראש קטן, אל תנסה להיכנס עכשיו לקומבינות של ה... לא, ממש לא. חברים, עוד הלכה אחת שקשור לתרופות, ופה לא צריך כשרות, ומי ששואל, הרי זה שופך דמים, כמו שהגמרא אומרת. תרופות שהן לאיזון נפשי, תרופות פסיכיאטרי, כל אלה בשום אופן אנחנו לא מחפשים כשרות ולא צריכים כשרות, לא. אבל אני חוזר למה שפתחנו, ויטמינים שאדם סתם לוקח לצורך בריאות יותר שלא יחלה בחורף, צריך לקנות עם כשרות. אני יודע שהרב אברהם יוסף מחולון, השם ישמור אותו, הוא אומר לא צריך כשרות בויטמינים. מעיקר הדין הוא צודק, כי זה קפסולה, זה בליעה, זה ללא טעם. אבל יש לנו הלכה מפורשת, באופן שיש דרך של היתר, אני לא לוקח את האיסור. ויש היום בהיתר, בכשרות, לכן אנחנו קונים עם כשרות. מה? אז מה? אז הוא אמר שלא צריך, ואנחנו אומרים שצריך. חברים, אני רוצה לדבר עד שיגיע הרב, חצי דקה, בגלל שהיום איחרתי, אני רוצה לדבר מילה אחת, מה שהזכרנו באמצע השיעור. יעקב אבינו זוכה, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים, זכה במיטתו שלמה. יעקב אבינו כל ילדיו, קדושי עליון, שבטי יה, עדות לישראל, כי יעקב בחר לו יה, ישראל לסגולתו. והשאלה, למה אברהם, שגילת הקדוש ברוך הוא, אברהם העברי, למה יצחק שצבר פשט מאליו, למה הם לא זוכים למה שזכה יעקב אבינו? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, תנו רבנן, לעולם, לעולם, תשמאל דוחה וימין מקרבת. מה זה אומר שמאל דוחה וימין מקרבת? אברהם היה איש חסד, פתיחות מדי, אם אפשר לומר חסד. חברים, אדם שיתיר הכל לבנו, לא, אנחנו לא מדברים על האבות הקדושים. אברהם אבינו איש חסד, חסד, אם אני אנהל את הבית בחינוך הילדים בחסד, להעביר, לא נורא, יהיה בסדר, הוא קטן, הוא יגדל, הוא זה, תן לו, תקנה לו, תביא לו, תעשה לו, הילד חלילה עלול לצאת לא פחות מישמעאל. ואם אני אלך במידת הגבורה כמו שהיה ליצחק אבינו, מידת הגבורה עומד על קוצו של יוד ולא מוותר ולא מניח, ותופס קצר, מה שנקרא היום את הילדים, תופס אותם קצר,
חלילה יכול לצאת בן כמו עשיו. תהא שמאל דוחה וימין מקרבת. יעקב אבינו היה שמאל וימין יחד. איש כברכתו ברך אותה. מי רצון שנזכה לחנך את ילדינו לתורה, לחופות ולמעשים טובים. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר. לא, בכבוד כבוד הרב, בכבוד. ספר על מה? לא אכפת לי מה, אני פשוט... בכבוד הרב מכילה. אני פשוט היום איחרתי על... אבל כל המועצה אבי, הוא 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 אבי, ה